Shalom. Shalom. Ani Olga. Ani Sergei. Alinu Lifnei Shana Belarus. ועכשיו אנחנו גרים באשקלון. עכשיו אנחנו במרינה באשקלון ושותים קפה ותה עם חברים שלנו. Shalom. נשמח לשמוע, איך אתם מרגישים בישראל? אנחנו מרגישים טוב, אנחנו אוהבים פה, אוהבים את אשקלון, את ים, ויש עכשיו לנו עבודה, לאט לאט, אבל אני חושבת שנסתדר פה בארץ. כמה זמן אתם פה? אנחנו פה רק שנה. וכבר ככה יודעים עברית? כן. תותחים? מה אתם חושבים על המצב הביטחוני בישראל? כשאנחנו גרים פה באשקלון, זה על יד גזה, מרגישים קצת מסוכן פה, חיה צבע אדום וכל כך הדברים האלה, אבל מסתדרים. ככה גרים פה, מה לעשות? אין מה לעשות. יש לנו שני ילדים, אחד 11 ו-6. איך הם מסתדרים פה עם הקליטה ועם ה... עכשיו הם מדברים עברית יותר טוב ממני. מאיפה אתם יודעים רוסית? לי 20, כמעט 20 שנה בארץ. אני רק 20 שנה בארץ, זה משם. אני עליתי בגיל שנה וחצי. ההורים שלי דיברו עד גיל 10, הרשיתי להם לדבר איתי ברוסית. מגיל 10 אסרתי עליהם לדבר איתי ברוסית. כשאני רואה זוג רוסית, שגרה פה 20 שנים, אני חושבת שעכשיו אני לא יכולה לומר שהם רוסים. הם ישראלים. איזה טיפ הייתם נותנים לעולים חדשים שעכשיו מתלבטים אם להגיע לפה לישראל? אני ממליצה ללמוד עברית. שם? שם. כבר להתחיל, יש אפשרות כזאת אחרת? בסוכנות. הלכתי פעמיים בשבוע לחצי שנה ללמוד עברית, וזה עזר לי מאוד. מה דעתכם? עשיתם החלטה נכונה שהגעתם לישראל, או שלא כל כך נכונה? ברור שנכונה. יפה מאוד, זה מה שאתם לשמוע. אנחנו מרוצים, מרוצים שעשינו עלייה לפה. אוקיי. זה מדינה שלנו. תודה רבה, אני מאחל לכם המון המון בהצלחה. היה לי מאוד נעים להיפגש איתכם, לשמוע, ואני מקווה מאוד שאנחנו נשאר בקשר ותיהנו במדינה הזאת, כי יש פה הרבה מאוד מה להציע. אנחנו שמחים מאוד שהצטרפנו לפרויקט הזה, זה חשוב בשבילנו ואנחנו מרוצים, זה מעניין לנו לדבר איתכם ו... לראות איך הם גרים פה, מה עושים, איך מסתדרים, זה טוב.